מרצ היא מפלגת אופוזיציה שנלחמת בשלטון הימין המתנחלים החרדים והטייקונים של בנימין נתניהו. מי שחושב שהשלטון הזה של המתנחלים חרדים וטייקונים טוב למדינה והמצב שלנו היום טוב, שיצביע לימין, לימין האידיאולוגי. מי שחושב שהמצב הזה רע, צריך להצביע למרץ. אין שום דבר באמצע. אין בין שמאל לימין שום דבר באמצע מלבד סיסמאות חלולות. מרכז הם מפלגות ששמות את עצמן במרכז ואותכם בצד. הן מפלגות של טרנד שבאות והולכות ומאכזבות פעם אחר פעם. וכמו יש עתיד כבר היו, הייתה קדימה והייתה המרכז והיו גמלאים והיה שינוי והיה דש. היו הרבה מאוד מפלגות כאלה, הן באות ונעלמות. מרץ זה מפלגה ששמה אתכם במרכז ואותה בשמאל. בזמן שיושבות כאן מפלגות שיספרו לכם כמה חשוב שיהיה שירות שווה לכולם וכמה חוק טל לא בסדר, מפלגות כמו קדימה והעבודה והתנועה, מי שעצרה את חוק טל הייתה מרץ. היא עצרה, הלכה לבגץ ועצרה את חוק טל שאפשר פטור לחרדים רק בגלל שהם חרדים. מי שהעביר את החוק הזה הייתה מפלגת העבודה והייתה ציפי לבני והייתה תנועת קדימה. כל האנשים האלה ישבו בשלטון בזמן שהחוקים האלה עברו.